אוקיי, אנחנו ממשיכים בריקוד יד ג'מעה, ציון גולן שר, ריקוד של בן סיטירם, תימני, מדבר תימני, הכל, בבקשה. מתחילים רגל ימין, סיכול שמאלה, ימין וימין, צעדה תימנית לאחור, שתי צעדות חילוף, 2-3, 1-2-3, סיבוב תימני, סיבוב ציר, ימין, 2-3-4, צעדה תימנית ומהתחלה, תילה לה לה לה, תלי לה לה לה, לים טלתם, תרי לה רה, תילה לה, תלי לה לה, תילה לה לה לה. זה עשינו פעמיים, חלק שני, לאחור, 2-3, 1-2, חילוף 2-3, תימני, ואותו הדבר לחוץ, 2-3, 1-2, חילוף 2-3, איתכם ביחד, עוד פעם, 1-2-3-4, חילוף 2-3, צעדה תימנית, לאחור 2-3, 1-2, חילוף 2-3, זה חוזר רק פעם אחת. חלק שלישי, אנחנו עושים צעדה דסה לאחור, 1-2-3-4, 1-2-3-4, 5-6, משקל משקל סגור, 1-2, משקל משקל סגור, 1-2, חילוף 2-3, צעדה תימנית, והכל אותו הדבר לאחור, החוצה, דסה לאחור, 3-4, 1-2, הופ והופ, משקל 2 סגירה, 1-2, משקל 2 סגירה, 1-2, חילוף 2-3, תימני, ותילה לה לה לה, ועם המוזיקה בבקשה.